אוקיי, אז אנחנו נדבר על הזכות לעשות יצירה נצרת, כאחת הזכויות הכלכליות שיש לבעל זכות היוצרים. יש לו רשימה ארוכה של זכויות שעברתם עליהם כבר עם ניבה, יש את זכות ההעתקה, למשל לשכפל עותקים של יצירה ספרותית, לצרוב דיסק, זה משהו שרק בעל הזכות, רק בעל זכות היוצרים רשאי לעשות את זה בצורה בלעדית. אם מישהו אחר רוצה לעשות את זה, צריך לקבל רישיון. זה בעצם משמעות הזכויות האלה, זכויות בלעדיות, ששמורות רק לבעל הזכות. אדם שלישי שרוצה לנקוט באחת הפעולות, צריך לקבל או הסכמה או רישיון מבעל הזכות. יש לנו את זכות ההעתקה, יש את זכות הפרסום, שזה בעצם זכות ההפצה, להפיץ עותקים של יצירה שלו פורסמה. זכות לביצוע פומבי, למשל לשיר שיר בעולם מופעים. זכות השידור, לדוגמה השמעת שירים ברדיו, שידור תוכניות טלוויזיה. זכות העמדת היצירה לרשות הציבור, זו זכות שממש ככה מנתבת אותנו לרשת, לרשת האינטרנט, בעצם להעמיד את היצירה, להעלות אותה אונליין, שתהיה נגישה לכולם במקום או במועד לפי בחירתן של האנשים. יש לנו את זכות ההשכרה, שמדברת על השכרת עותקים פיזיים, ובשש זה הזכות לעשות יצירה נגזרת. והזכות לעשות יצירה נגזרת, שתכף לפרט עליה, חלה גם על היצירה, כוללת גם את הזכות הזו עצמה לעשות יצירה נגזרת, וגם את כל הזכויות הקודמות ביצירה נגזרת עצמה. ולמה הכוונה? הכוונה שאם לקחתי ספר, שהוא באנגלית, ועשיתי ממנו יצירה נגזרת, איבדתי אותו, תרגמתי אותו לעברית, אז גם ביצירה הנגזרת אסור לי לעשות את כל הזכויות הקודמות שדיברתי עליהן מבלי לקבל רישיון. אוקיי? זה כתוב לך בסעיף, את זכות ההעתקה, זכות הפרסום, זכות לביצוע פומבי וכולי. כל הדברים האלה, אם אנחנו רוצים לעשות אותם בתוך היצירה הנגזרת, צריך לבקש רישיון מבעל הזכות. סעיף 16 לחוק מגדיר לנו מהי הזכות לעשות יצירה נגזרת. עשיית יצירה מקורית המבוססת באופן מהותי, תדגישו לכם את באופן מהותי, זה בעצם החלק העיקר של הסעיף הזה, באופן מהותי על יצירה אחרת, כגון תרגום או עיבוד. זאת אומרת, אני צריכה, אני צריך להיות כאן פעולה שלוקחת חלק מהותי מהיצירה, לוקחת את לב הליבה שלה, לוקחת משהו מרכזי שלה, מאבדת אותו, משנה אותו קצת, אבל אין בעיה לזהות את המקור בתוך העיבוד. רואים, בעבריות רואים, בקלות רבה ניתן לזהות את המקור בתוך מה שנגזר ממנו. ופה בדוגמה הזאת אתם ממש רואים את הסיפור, את הספר המקורי באנגלית, ללכת בדרכך, רשום על זה שזה עיבוד, אנחנו יודעים שזה עיבוד, ברור שזה מבוסס בחלק מהותי על היצירה המקורית, כנ"ל גם הסרט, על בסיס רב מכר ענק, אתם יודעים, רואים ויודעים וזה מובן וזה ברור שזה מבוסס בצורה מהותית על היצירה המקורית. דוגמה נוספת שככה שמתי לכם, אני רואה שהיא קצת יחתכה, גם הרבה עסקו בה בתקופת הבחירות הקודמת, וזה היה תצלום של אובמה, שעל בסיס שלו ציירו את תמונה. אני לא יודעת כמה אתם מצליחים לראות, זה מאוד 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 דומה. ממש לקחו את התמונה המקורית ועל הבסיס של עשו את הציור. זה לקחו, אין ספק שלקחו חלק מהותי. וכשלוקחים כזה חלק מהותי צריך לשלם. אפשר לעשות את זה, זה בסדר, רק צריך לשלם. למי צריך לשלם? לצלם. הצלם שצילם את התמונה הזאת, שתפס את אובמה בהבעה הספציפית הזאת, ממנו צריך לבקש אישור. אחד התחומים המרכזיים שבהם יש לנו את הסוגיה הזאת של יצירות נגזרות זה בתעשיית המוזיקה. ופה אני רוצה להדגים לכם בעצם מה קורה כשאנחנו עושים קאבר לשיר. אז יש לנו את השיר המקורי, You Are So Beautiful של ג'ו קוקר, שתעלה לנו פה ביוטיוב ואנחנו נשמיע אותו, ואתם תראו מה קורה כשעושים קאבר. זה מה שקורה בעצם בקאבר שתשמעו לאחר מכן.
בתוך המצגת, ראיתי מפיר יוטיוב, זה דבר לא נתן לי, וזה רשם לי, your clip includes copyright content, כולל חומר שהוא מוגן. אז בגלל זה לא נתן לי לצפות, רק לשמוע. וזה בעצם השיר המקורי. שאת לוחקת את הרעה. לא, תחזרי למצגת, עכשיו תלחצי קונטרול, ואז תלחצי על הקישור הכחול. כן, זהו, רציתי דרך הזה כדי לראות את הווידאו, אבל תגבירי את הווליום, אני חושב שאני אמרתי אותו. לא, צריך להיות אינטרנט. בואו לרשת, אני יודעת. יש לך את זה בתוך קבוצה הזאת? כן, אני אז מישהו קודם תכנסי, יש לך פייל שם. יש לך פייל שם. אין, אני לא יש לך פייל. זה מקודם נהיה, כי אני חושב שזה צריך להשאיר. בסדר, הוא יעבור את זה. אתה יכול? מעולה. שנייה, אני חכה שהפרסומת תעבור. אז זהו, אז אתה יכול להזיז את אחת פרסומת, אתה יכול להזיז את זה לדקה 2:21. ואז אתם תוכלו לשמוע את הקאבר. אוקיי.